גברת היגינס, הוא בא, הוא כאן, הוא צריך להיות כאן כבר. אוח, איזה בשורה לא נעימה. אסקוט זה המקום היחידי שבו אני נפגשת עם ידידיי, בלי לחשוש שאני נפגשת עם בני הנרי. אלה שראו אותו יותר לא חזרו לדבר איתי. נו, את מבינה, גברת היגינס? הוא היה מוכרח לבוא, כי הוא לוקח את הנערה לנשף השנתי של הדיפלומטים, והוא רוצה לנסות את הפות תחילה בשדה המרוצים באסקוט. אני יודעת. בנשף שנתי של הדיפלומטים. אני מכירה, אבל מה בדבר הנערה? לא אמרתי לך. לא, בכלל. אני יצאתי יום אחד בערב, ערב אחד, לקווינס גארדן לאופרה העידה. זה אופרה שאני רואה עוד פעם ועוד פעם, עם המרש הגדול וה... אמר בדבר הנערה, קולונל. כן. אז כשיצאתי, אני ראיתי את בני חנרי, שהוא פגש קודם את האלמה דוליצ'רד, שחיה עכשיו אצלו בבית. חיה אצלו? מה, הם אוהבים? השם אלוהים. היא מוכרת פרחים פשוטה. הוא אסף אותה... והוא אסף אותה מהמדרכה. כן, והוא אומר לי, כל עוד פיקרינג, מה הקשר לנערה? אני רוצה לשמוע. אז הוא אומר לי, כל עוד פיקרינג, אתה רואה את הנערה הזו, תוך 6 חודשים אני מציג אותה כדוכסית וכל... שטויות. עדיין אינני מבינה, כל עוד פיקרינג. אני התערבתי, שהוא לא יצליח. אבל תסלחי. אני מבינה שהוא מביא מוכרת פרחים לאסקוט? כן, כן, בדיוק, אבל אל תדאגי, תהיה לך הפתעה, כי הנערה הזו עכשיו היא ליידי. אבל אני כולי מזוזה. שמעתי שאתה מוויינה מוכרת פרחים פשוטה מקווינס גארדן. יקיר, יהיה בסדר גמור, לימדת את כל מה שצריך. אני מתפקד בשני נושאים בלבד, במזג האוויר ומצב בריאותם של האנשים. אני אצטרך את עזרתך. אם תעזרי, תוכלי לצאת מזה בלי שום תקלות. בלי שום תקלות. לשוחח על בריאותנו באמצע מרוץ? אבל אני מוכרחה לדבר על משהו, לא? אוי, הנרי, יקירי, אינך לבוש כהלכה. החלפתי את הסיעה. עם הנערה. ואיך הנערה כעת? דוקים בסיפות השמאלות שקנינו לה לא מתאימות לה כל כך. אוי, אתם זוג תינוקות חמודים שמשחקים בבובה חיה. אני מבחין בגברת היינפורד ובנה שהם באים, אני כבר מבין אותם אלייך. הם באים, גברת היינפורד? לידי אינספורטי, וולקאם. אלייך, אני הולך לחפש את פיקרינג. אוקיי. בואי, בואי, ברוכה הבאה. בואי, בואי, שבי, האם זה אומנך המפורסם, גברת היגינס? צר לי לומר לך שבני המפורסם חסר כל נימוסית. תורני פיקרינג, באת בדיוק לתה. תודה, תודה. הרשי לי להציג בפנייך את האלמה לייזה דוליטל. אלמה לייזה דוליטל היקרה. נעימת מאוד להתפתח. העונג כולו שלי, יקירתי. בואי תכירי את לידי אינספורטי. נעימת מאוד. תשבו עם. ותכירי גם את פרדי אינספורטי. נעימת מאוד. נעים מאוד.
או, יקירתי, את חושבת שהיום ירד גשם? פרד, ירד, פירום, פרד, הערב. בהרטפורט, חיפורט, והמשיר, רביל, אביב, הבוקר. מה, אבל לא בסדר, בחור? אני מתערבת שאמרת את זה נכון? זה נורא משעשר. אני מקווה שהכל לא יקדים השנה. כי זה גורם לנו לבלגן ולהתקררויות, ואצלנו, במשפחתנו, כולם רגישים מאוד. או, הדודה שלי מתה משפעת, כך אומרים, אבל אני חושבת שפשוט גמרו את סקינה. גמרו? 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 כן, באמת את הורה, למה חייל למות משפעת, אם היא יצאה בשלום מטיפטריה בשנה שעברה. היא הייתה כחולה מזה, אבל אבא שלי כל הזמן השחיל ג'ין לתוך הגרון שלה. כולם חשבו שהיא כבר הלכה, אבל היא תכף חזרה ונשכה את ידי של הכפות. אין הבאים! אז תגידו מה פתאום שאישה אין כוח כזה תמות משפעת? ומה שאני אומרת זה שמי שקיבצ'ת אותה גמר אותה. גמר אותה! גמר אותה! גמר אותה! גמר אותה! זה סגנון הדיבור החדש. משמעותו הרג אותה. הרג אותה. הרג אותה? הרג אותה. כמובן שאת אינך מאמינה שבבתך נרצחה, לא? לא מאמינה. האלה שהיא גרה אצלם היו רוצחים אותה בשביל סיכה של כובע, או בשביל כובע שלם. זה לא היה הוגן מצדריך להשקוט אותה באלכוהול. הוא יכל היה להרוג אותה. לא אותה. בשבילי הג'ין היה כמו חלב לתינוק. דרך אגב, גם אבא שלי שתה כל כך הרבה עד שהוא ידע כמה טוב שזה עושה. כוונתך לומר שהוא שתה? כן, ועוד איך הוא שתה, משהו לא נורמלי. מה כל כך מצביק אותך? סגנון הדיבור החדש. את עושה אותו נפלא. אם אני עושה את זה טוב, אז מה פתאום אתה צוחק? אמרתי משהו שלא צריך? כלל וכלל, יקירתי, כלל וכלל. טוב, לפחות זה במזל, מה שאני תמיד אומרת זה... סליחה, תסלחו גבירותיי, אנחנו קצת ממהרים. טוב, גם אנחנו ממהרים. תודה שבאתם. בואי, בואי. כן, אלוהים.